בואי, ג'ורג'יה. שלום כולם, כאן בועז פאלה, ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת. את באה, ג'ורג'יה, 10 בספטמבר, בואי. וגם ג'ורג'יה רוצה להגיד לכולם שבת שלום, שבת שלום. אז בואו נראה מה יש לנו היום, באמת. ירח שחור עד השעה 4 בצהריים, יום מינורי, לא יום להתחיל בו דברים חדשים או פגישות חדשות, לא יום לפרסט דייטס, מה שנקרא, בשעה 4 הירח עובר לגדי, במרובע ליופיטר, זמן שבו אנחנו נהיה אחראים מהרגיל, ויכול להיות איזושהי נדנדה בין הרצון להישאר בסוג של חופש, בסוג של מנוחה, לבין הצורך להתכונן לשבוע, לבין הצורך לקחת על עצמנו אחריות מחודשת. יש משולש לסרס, שיכול להיות המפתח להנאה שלנו ביום שבת בערב הזה, עם טיפוח והזנה מצד אנשים שאוהבים אותנו, יכול להיות זמן מצוין להתענג בחברת אנשים שאנחנו אוהבים, ולקבל קצת TLC, Love, Tender and Care. Love, Tender, Care. נכון? לא. Tender, Love and Care. כן, Tender, Love and Care. השמש עדיין מרובה למרס, ולכן אנחנו צריכים להיזהר מתאונות בבית ובכביש, וגם להיזהר מחיכוכים ומריבות לא דרושים. יופיטר, כוכב החוכמה שלנו, הכוכב של מדבר על האמת שלנו בחיים ועל הרחבת האופקים שלנו. כוכב שמגביר ומגדיל כל דבר שהוא נוגע בו עבר למזל מוזניים. ולכן נפעל בעיקר בספרת מערכות היחסים, ויכול להביא למערכות יחסים הרמוניות יותר, מרחיבות אופקים, יפות יותר, טובות יותר, ובכל מקרה להכניס אופטימיות בכל המקום הזה של מערכות היחסים, וגם לחדד את מה אנחנו צריכים כדי להביא לאיזון מחודש בחיים שלנו בנושא הזה. נפטון במרובע במדויק לשבתאי. עוד פעם, אנחנו שוב פעם עוברים את הריבוע הזה, פעם האחרונה לשנים הקרובות. הריבוע הזה עדיין יהיה איתנו בשבועות הקרובים. ריבוע בין נפטון שאחראי על האידיליה ועל האסקפיזם שלנו מהמציאות ועל כל מה שאנחנו לא בעצם יכולים לשלוט בו, לבין שבתאי שמדבר על החוקיות של המציאות ועל הדברים כפי שהם ולא כפי שהיינו רוצים או שהיינו פוחדים שהם. אז יש לנו פה הרבה התמודדות איך להביא את החלום אל תוך המציאות ואיך לפעול בתוך החוקים שמציבים לנו החיים. זה זמן שבדרך כלל אנחנו יכולים להיות קצת מדוכדכים מהרגיל, כי אנחנו מרגישים שיש לנו הרבה עבודה לעשות, אבל זה דווקא הזמן החשוב ביותר להמשיך ולפעול, כי זה הזמן שבו אנחנו עובדים קשה על הגשמת החלומות שלנו. אז זה מה שהיה לי להגיד לכם ליום שבת הזה, שיתחיל לנו שבוע טוב, ולייעוצים אישיים אתם מוזמנים לפנות אליי, כל הפרטים בסיום הסרטון. כאן בועז פאלה, להתראות.